איגוד הטניס מקבלים לזכות בהגרלה הקומה. היי אלישע, אמרו לי שאתה מחפש אותי לגבי החלוץ. תשמע, אני ראיתי את השחקן שהבאת לנו, אני חושב ש... אלישע לוי איבד הזדמנות של פעם בחיים לאמן באחד המועדונים הגדולים באירופה. שנייה, יש לי מנתינה. בעיה קטנה בתקשורת. מאמן הפועל באר שבע שזכה רומן שלוש פעמים באליפות עם מכבי חיפה והוביל אותה לשלב הבתים רומן חדשות הספורט, ראשון עד חמישי, בשבע וב-11. נאלץ מולי להיפרד מהחלום. היי, רומן!